וירדנו לתעד את חיילי הגושרים אשר היו פרוסים מהר דוב בצפון ועד פאתי איסמעיליה, קרוב מאוד לאיסמעיליה, מן העבר המערבי של תעלת סואץ, שגם במהלך הסרט נוכל לראות את התעלה עצמה. איכותו של הסרט, איכותו הטכנית, ירודה מאוד, מאחר והוא תעתיק של העתק עבודה, אשר עריכתו לא נסתיימה בתוקף הנסיבות, אין בו כותרות, המעברים לא מעובדים ועל כך אנחנו מתנצלים. מה שכן יש בו, קבוצת חברים נכבדה אשר פגשנו סלק ואני במהלך עשיית הסרט, מחבורת הצנחנים שישבה מעברה המערבי של התעלה, עבור דרך חיילים אשר ישבו בצד המזרחי של התעלה ודרך מפגש הגבולות, נקודת תצפית במפגש הגבולות סוריה, ירדן, ישראל מעל הרוקד, נהר הרוקד, ועבור דרך המובלעת הסורית ועד הר דוב שבה פגשנו את אחד החברים. בין שני החלקים אנחנו נצפה ונקשיב לסיפור נפילתם של שלושת הבנים החברים, חללי המלחמה הזאת, יוספי אבנרי, אפרים בדר וסרוליק רוזנבלום. אנחנו נזכור את ארנון רייס אשר נפל כשנתיים לאחר מכן, ובסרט הוא מופיע לא מעט. נזכור את דוד אימנשטיין וחגי זכאי אשר נפלו שנים לפני כן, זיכרונם לברכה. אנחנו פונים אל החברים ומבקשים, חברים אשר רוצים ויכולים לשתפנו בחוויה כלשהי הקשורה במערכות ישראל, אנחנו מבקשים להגיע אל האולפן אם פיזית, אם תוך כדי הקרנת הסרט אשר אורכו כ-33 דקות, או מיד לאחריו, או באמצעות קווי הטלפון, ונשמח להביא כל סיפור, נשמיע אותו ונשתתף באותה חוויה. לידי באולפן סלק ייגע בסיפור אחד שלו מיני רבים שעבר בעת המלחמה הזאת. ולבסוף, סלק ואני מאוד מודים לאלי שטרח והצליח, אני לא יודע עוד איך, להביא את החומר הזה לשידור. החומר הוא בן 18. אלי, תודה. אלי, בבקשה, אנחנו מוכנים להתחיל בהקרנה. הדאגות שלי העיקריות היו, מהמשפחה כל הזמן שמעתי, אני עם מכתבים וטלפון, אבל עם אח שלי, אני עד היום האחרון שהגעתי למשק, אחרי איזה 10 שבועות שלא הייתי במשק, לא ידעתי כלום מה איתו. ואפילו שפגשתי את אליהו בזה אחרי המלחמה, ואת מנשה בזמן המלחמה, את אליהו בפאיז ואת מנשה לפני שעלינו לג'בל עתקה, הם לא ידעו כלום, רק סיפרו לי על מה שקרה במשק, ועל אח שלי אף אחד לא ידע כלום. ואני ידעתי שהוא צריך להיות לפי החטיבה, ולפי מה ששמעתי ידעתי שהוא צריך להיות בקו. ורק כשהגעתי למשק ובאתי פה אחרי שעברתי את הנחל ואביבה סיפרה לי שגם אח שלי במשק, זה היה אחת ההפתעות הכי מספרות שהיו לי, כאילו מזה שנשארתי בחיים.
זה המלחמה על כל פנים, גלי צה"ל אצלי יהיה משותק חודשיים לפחות. זה יוצא לי מכל החורים. אבל כשיושבים פה בעמדה אין מה לעשות, מוכרחים. ב-6 לאוקטובר 1973 גויסו 34 חברי הגושרים ליחידות המילואים שלהם. בתקופה שירתו בשירות הסדיר של צה"ל 17 בנים חברים. נפלו בעת המלחמה אפרים בן ציפורה ואהרון בדר, יוספי בן הדס ואריה אבנרי, סרוליק בן חנה ומאיר רוזנבלום. התקופה שלאחר המלחמה שהייתנו באזור המחילות, בתחילה ישבנו בין תעלת המים המתוקה לבין תעלת סואץ. לשבת במחילות לא היה כל כך נורא, אבל ברגע שעברנו לאזור המערבי יותר, דרום מערב מאסמאעיליה, יש לציין ששם אכלנו כמויות גדולות מאוד של חול, כי בתדירות של 3 ימים, כל 3 ימים הייתה באה איזו סופת חול, והחול היה חודר לכל החורים. בחודשיים וחצי היה כל הזמן צהוב בעיניים, ויש לציין שמי שהלך בלי משקפי שמש יכול להיות שאפילו סבל. אבל ברגע שהגענו לצבע המוכר שלנו, לצבע הירוק, זה ממש הביא בריאות לעיניים. העיניים פתאום נפקחו, ראינו אזור מוכר, ואפשר להגיד אפילו שתפסנו קצת שלווה. אומנם במחילות, אבל מחילות בלי חול. כמו שהוא לא ישן, אני חושב כבר 4 חודשים. שלא תגיד שאחר כך לא מקבלים אותך יפה מהחבר'ה מהגושרים. רגע, תוריד חתיכה, זה צריך להקטין. לא יודע, אתה הבאת פחות מדי עוגה. אדוני, זה מה שיש. יורד, תצטרך להצטרך. הגושרים? שלום, מי זה מדבר? הלו? מי זה? אורה, שלום! בוקר טוב, אליהו מדבר. אליהו שבילי. שלום, אורה, את רוצה לדבר גם עם ארנון? רק רגע, ארנון, בוא. בוקר טוב. מצוין. מצוין. כן. כנראה שלא. מגיעים אבל בסוף. כן. מה? תמסרי דרישת שלום, בעיקר לנוגה והבנים. טוב. זה אזור שבו אנחנו עשינו את הסיורים שלנו כמעט מהפסקת האש, ובאמת קשה פה לחפש אנשים שלהם אם הם נמצאים בשטח. פשוט זה אזור סבוך, ומחוץ לדיונות שקל למצוא מישהו אם הוא מסתובב, אז פה אין כמעט סיכוי למצוא, אבל להסתובב היה צריך. התפקיד שלנו הנוסף היה לחלץ פצועים מוצבים שנפגעו בהתקפות ובהפגזות בעיקר, ותפקיד שני היה פשוט לעזור להם במידה ויש התקפות. למזלנו לא היינו נאלצים לעזור לאף מוצב, ואת יתר הזמן הקדשנו לאימונים ולבילויים שהם בעיקר טיולים. אחת האפשרויות הייתה להתחיל לסייר, וכשנמאס לצאת לחולות או לאזורים יותר רחוקים שפשוט היה נעים לטייל בהם. זה כמו ביציאת מצרים שהוא הרביץ על הסלע. עזוב, תן לאחרים. אין כוח.
הפלאחים עצמם הם עניים מרודים, אבל בעלי החוות הם היו עם הרבה כסף כנראה. החקלאות עצמה היא די יפה, למרות שלא רואים הרבה שימוש בדשנים או בחומרי ריסוס והדברה, אבל השדות הם יפים ויש גם די הרבה יבול להוריד. החורשות המנגו הן ממש מפתיעות בצורה היפה שלהם, למרות שהם לפעמים נותנים לעצים לעלות לגבהים כאלה שבאמת צריך להיות ערבי בשביל לקטוף מגובה כזה. כמעט כמו במטה. תעלות המים זה אחד הדברים שעוד לא ברור לי איך הם ארגנו את זה, כי זה ממש דבר מסובך. פה הולכת תעלה שמתחילה מאיסמעיליה, מתחלקת לשניים, אחת הולכת צפונה ואחת דרומה לסואץ, וזו חלוקה שצריכה ללכת בין כל חקלאי, לא יכול לקחת אחד את כל המים כי אז לא יגיע לסואץ. וזה פשוט חלוקה רצינית של מים בין כל חקלאי, כנראה על זמנים, וכנראה שיש איזו רשות רצינית שמארגנת את זה, אחרת אי אפשר להסביר את זה. כדי שלא תהיה המלאכה, הם כנראה עשו תעלות ניקוז, והתעלות הנמוכות הן תמיד ניקוז, שהן מחזירות את זה למשפחות לאגם תמצח על יד איסמעיליה. לאחר הפסקת האש, היחידה שלנו חיפשה לעצמה מקום שתוכל להתמקם בו, פחות או יותר, כדי להעביר את הזמן שנותר עד השחרור. חשבנו שהשחרור יהיה קרוב, מתברר שהוא נמשך ונמשך, אז איכשהו מצאנו לעצמנו את המקום, את הבית הגדול והיפה הזה. בכלל באזור הזה, מלבד 3 סוגים של מבנים עיקריים, אם זה בתי הכפר, בתי המגורים שלהם, שהם נראים מאוד מאוד עלובים. הדבר השני זה שובחים רבים שרואים פה. והמבנה השלישי זה מסגדים. כנראה שמכל הרפש שהם חיים בו, אז הדבר היחידי שהם יכולים לטהר את עצמם זה המסגדים. אנחנו נמצאים כרגע בערך 12 קילומטרים מהעיר איסמעיליה, ודרומה מן הפישה זה 2-3 קילומטרים. יצא לנו להיפגש די הרבה עם המצרים, משום שהיינו בעצם קרובים אליהם מאות מטרים או 10 מטרים. הם היו באים אלינו בעיקר. המעניין הוא שהיינו למשל תוחמים גדר, ולא פעם היה לנו ויכוח עם המצרים אם לשים את הגדר 1 מטר קדימה או 1 מטר אחורה. זה היה ממש עניין של ויכוח, והיינו יושבים בין היתר גם מדברים, משוחחים ומתווכחים. יש אצלנו חלק עירונים, חלק קיבוצניקים, אז הם מעבירים או על ידי משחק מונופול, מי שמכיר אותו בילדותו ריכוז, או שעל ידי ששבש, קלפים, שזה מרבים לשחק. וזהו, ככה משתדלים להעביר את הזמן עד הבוקר. יוצאים לסיור, פותחים ציר בשביל התנועה של החטיבה בשטח. אחרי זה יוצאים לעבודה. העבודה של הפלוגה היא כוללת ביצורים, מיקוש, וזה עיקר העיסוקים שלנו במשך 4 חודשים האחרונים. היום למשל החבר'ה יוצאים לפרק שדות מוקשים, והחלק האחרון זה איך להעביר את יתר הזמן שחוזרים מעבודה עד למחרת בבוקר.
הסכם הפרדת הכוחות. חלק מהטנקים הקדמיים שלהם הם הוציאו אחורנית. לעומת זה הם הכניסו פה הרבה יותר כוחות חי"ר ועובדים בקצב רצחני בהקמת מוצבים והרבה מאוד טרקטורים שמכסים וחופרים מחפורות. התצפית הזאת היא מחולקת לשניים, שתי מטרות. תצפית מודיעינית לטווחים יותר ארוכים ותצפית התראה אחר מה שקרה ביום כיפור. לא סומכים יותר על המודיעין יותר למעלה. ועם ישראל יושב לנו על הכתפיים. פה בכיוון ההוא אנחנו רואים את מוצב תעוז טלוויזיה שהיה בידינו. בכיוון ההוא צפונה אנחנו רואים עוד תעוז במרחק יותר. רוב השלדות שאנחנו רואים פה זה שלהם, ואני יכול לזהות 20 טנקים פגועים שלנו שנמצאים בשטח שלהם. יצאנו בשדרה של 4 נגמ"שים, כשבתחילה יוסף היה על הנגמ"ש שלי, משום שהוא איחר ביציאה. לאחר מספר דקות הוא אמר לי שבעצם הוא צריך להיות על הנגמ"ש של המ"פ. עצרנו את הכוח והוא עבר לנגמ"ש של המ"פ. מפרץ צועץ, תעלת צועץ, אגם המר הקטן, אגם המר הגדול, כביש המיתלה, כביש הג'ידי, כביש הרוחב, כביש התעלה. בשעה 1:55 תקפו מטוסים את מחנה הפלוגה ששכנה במקום זה. בהתאם לתרגולת נסוגה הפלוגה על ציר המיתלה לכיוון מחנה המיתלה, שבו תאגד התארגנה שם במהירות לתזוזה לכיוון התעלה. בשעה 15:30 יצא כוח מסוים מהפלוגה לכיוון צומת כביש המיתלה, כביש התעלה. שם הטנקים שהיו במצב קשה. מולם עמדו אלפי חיילי חי"ר מצרים. בכוח שיצא נכלל יוספי, שהתמנה למ"כ 30 יום לפני המלחמה עקב הצטיינותו כחייל. הגענו לאזור הצומת ונכנסנו לקרב מגע עם החי"ר המצרי בשיתוף של מספר טנקים שלנו ששרדו שם, כשהמטרה שלנו הייתה להדוף את החי"ר אשר תפס את הרמפות. בהתחלה הייתה לנו הצלחה, התחלנו לשטוף צפונה כ3 קילומטר. זה לקח בערך 2 שעתיים עד שהחשיך. לאחר שחילצתי את הנפגעים לאחור, חזרתי לאזור קרבות, ובדרך פתאום שמעתי את הקשר של הנגמ"ש של יוספי מודיע שהנגמ"ש נפגע, כולם נהרגו, והוא דורש חילוץ מהיר. לאחר חיפושים הגעתי לנגמ"ש פגוע, הקשר ישב למעלה ושאר אנשי הצוות היו מוטלים בפנים. התחברנו לנגמ"ש וגררתי אותו לתאגד במיתלה. בסביבות 4 אחר הצהריים קיבלנו משימה לשלוח זוג מטוסים לתקיפת מטרות ברמה הסורית, ברמת הגולן. באותו זמן הייתי בחדר מבצעים ועסקתי באיוש של הזוג שצריך לצאת. בדיוק באותו רגע ירד במדרגות סרוליק, נכנס לחדר מבצעים, וכשהתברר לו שזאת המשימה פנה אליי וביקש לצאת למשימה, וטען שא' הוא לא תעסוק באותו יום, וב' זה אזור הבית שלו והוא מבקש לצאת. בהתחלה הם טסו מהבסיס והגיעו לאזור ראש פינה, זה המקום הזה בערך.
ומפה הם המשיכו צפונה תוך כדי שהם מקבלים הוראות מהבקר בקשר ליחס למטרה שלהם. ובמקום הזה הגיעו עד לאזור פה והתחילו פנייה ימנית, כשהם לאט לאט פונים לכיוון דרום, הגיעו עד קו הגבול והתחילו בטיסה דרומה לאורך קו הגבול, כשהם מביטים שמאלה, מזרחה, במטרה לאתר את התוואים הברורים ולנסות למצוא את המטרה שלהם. הם המשיכו דרומה, עברו את קונטרה, ובמקום הזה, כשהם טסים על הקו הסגול, סרוליק נפגע מטיל SA-6 כנראה שנורה עליו מאחת הסוללות שמזרחית לקו, נדלק ופוצץ באוויר ונפל. לנו במגמת סריקה מצידו המערבי של הכביש לבוקטה עם עוד נגמ"ש אחד, חתכנו לכיוון מזרח וחצינו את הכביש, נכנסנו לשטח. בדר אמר לעמוס, שורף את הנגמ"ש, כאשר גייגר זיהה לי בכיוון דרום-מזרח RPG. לא זיהיתי אותו, אבל לאחר מכן התברר לי שבדר חיסל אותו עם המקח. המקח היה ירה בודדת בלבד. המגמה שלנו הייתה להוציא פצועים מהשטח. כאשר בדר לא נראה על הצריח לפתע, חשבתי שהוא קפץ החוצה. הנגמ"ש שלנו התחיל לזוז, לנוע. צעקתי, יצאו, בדר קפץ החוצה, אבל התברר לי שבדר נפל פנימה. כשפינינו פצועים, ירדה לנו ארטילריה ויש טנקים. אפרים אמר לי, סלט, הקפיצות מרחיבות לפצועים. אני נזכר ברגעים האחרונים של אפרים. הוא אמר לי להוריד כבש כדי לאסוף פצועים. כשהסתכלתי אחורה, ראיתי שהוא נפל פנימה, פגוע בראש. אמרתי לצוות שצריך מהר להוציא אותו מהשטח. הוצאנו אותו. אני זוכר, הוא אמר, אמא, כואב לי הראש. אמא, כואב לי הראש. אנחנו מחלקה שבדרך כלל צמודה למג"ד, אז התפקיד שלנו אף פעם לא מוגדר בדיוק, וכמו במלחמה, הרבה זה נתון לשיקול של מפקד הסיור, והתפקידים המוגדרים הם נשארו אותם התפקידים, אם זה הובלת כוחות ואם זה הובלת דלק, תחמושת, להוביל גדוד בלילה שנוסע אחריך, בייחוד ברמה
אז אסור להתבלבל. כי כשנוסעים בדרכים, אז לטנק למשל להסתובב או משהו כזה זה בלתי אפשרי, אז זאת אחריות גדולה. צריך לשים הרבה לב לדברים האלה. הבעיות שלנו שהיו לנו מאז סוף המלחמה זה נושא רחב של הכרת שטחים. אנחנו עברנו מספר בסיסים, מספר גזרות בכל מקום. היינו צריכים להכיר את הגזרה, שזה בעיקר התפקיד של הסיור, וזה אומר הכרה של שטחים שולטים ורמפות כמו שיש פה, לדעת בדיוק את הדרכים